אז פרס ראשון זה 2,500, פרס שני 1,500 ופרס שלישי 1,000 שקל בחנויות איי-דיגיטל, הם לא שותפים, זה לא פרסומת, זה מה שהחלטנו. אז ליאור, בבקשה. אני מצטרף למה ששרון אמר, ואני רוצה להצדיע לכם על האומץ. אני לפני כמה שנים חשבתי להשתתף בפיימלאב ולא השתתפתי. לא היה זמן, אבל בטח פחדתי, הרבה יותר נוח לשבת פה. ולהגיד שאני מקווה שאת ההערות שאמרנו, שלפעמים הם נאמרו בלעת, תיקחו כחלק מתהליך למידה, גם מי שלא זכה, וזאת הייתה הכוונה מאחוריהם. במקום השלישי בחרנו את מיכאל טליאס, חיות כפיים. מיכאל, השופטים מצאו אותך נינוח, מוכן לרעיון, להקפיץ אותך באמצע הלילה לטלוויזיה עם קריזמה, באופן טבעי עובר על הבמה בצורה קלה ונוחה, אמיץ מאוד, הבאת נושא נפיץ, ולא רק שהבאת נושא נפיץ שגרם פה לתגובות, הבאת את דעתך שלך, וכל הכבוד, מזל טוב. במקום השני בחרנו את רפי ארזי. רפי, הצוות מצא אותך מקורי בצורה יוצאת דופן, יצירתי, תיאטרלי, מלא הומור, אנחנו נזכור את הנמלים שלך, אנחנו נזכור את הקהל האוהד, ומצאנו אותך נעים מאוד ומקסים, ואנחנו רואים בך פוטנציאל לשנה הבאה לזוכה. תודה רבה. במקום הראשון בחרנו את קרן לוי. קרן, אנחנו אהבנו את זה מאוד, שאת סיפרת סיפור, וזה סיפור שהיה לו רעיון מרכזי ברור, השמן למנוע של הזיכרון, אנחנו נזכור את זה, ואנחנו מצאנו אותך מרוכזת וברורה ומדליקה. מהכניסה שלך היה משהו רענן ופרשי עם המון אנרגיה, וכמו שראינו עכשיו, גם הקהל מאוד אהב אותך, אז תודה רבה ומזל טובה, את הזוכה שלנו להשנה. תודה, תודה לשופטים, לליאור, לאיילת, לשרון ולדורון. לאנשי חמדה, לאנשי המועצה הבריטית, מוזיאון המדע, אנשי הטכניון. במהלך שבועות פסטיבל המדע בצ'לטנה מתקיים, תיכנסו לאינטרנט ותראו במוצאי שבת, ה-11 ב... יוני, זה הגמר האנגלי, אז הבינלאומי, אז בערב תדעו אם קרן זכתה גם בתחרות העולמית. אתם סירי דשו נציגים ממצרים. ולהתראות בפיימלאב ישראל 2012. תודה רבה.